בגלל שאכפת לי ממכם, אני אומר לכם כמו חבר, לכו. באמת לכו. זה לא, בשבילי זה פרנסה, אני חייב, אבל אתם לא, באמת, באמת, כואב לי הלב הזה. אתם הולכים לסבול הערב הזה, באמת. במרוקו אי אפשר לעשות אופרה. אני מצטער מאוד. טנור במרוקו, הוא לא יכול להתחיל את האריה ב... באמת. אותו דבר, אתם טיפה יותר ליד. אדאג'ו של אלבינוני. לא יודע אם אתם יודעים, אבל אלבינוני הוא הבן דוד של אלי לוזון. שירים גם לשלמה ארצי, לריטה, לאריק איינשטיין, עוד לא שלחתי להם את השירים. בשבילכן זה יהיה ערב בלתי נשכח, אני יודע שזאת תהיה טראומה לכל החיים. תודה, תודה, תודה.